אם אתם בני אדם כאלה, מטפלים, מסייעים, אכפתים ויצירתיים, יש תחום אקדמי יישומי שממש נולד עבורכם. הוא יאפשר לכם לשפר את התפקוד ואת איכות החיים של ילדים, קשישים, חולים, אנשים עם מוגבלויות וגם של אנשים בריאים. לעולם הזה קוראים ריפוי בעיסוק. מעניין? בואו נשמע עוד מדוקטור שירה ילון חיימוביץ, ראש החוג לריפוי בעיסוק בקריה האקדמית אונו. דוקטור ילון חיימוביץ, כל אחד מאיתנו יזדקק לריפוי בעיסוק פעם. כל אחד מאיתנו או מישהו מבני משפחתנו בשלב כלשהו בחייו ימצא את עצמו במצב של איזשהו קושי בתפקוד, ובמצבים כאלה ריפוי בעיסוק יכול מאוד מאוד לסייע. מה התכונה או האישיות הנדרשת לטעמך כדי להתעסק בתחום הזה באופן כללי? להיות בעל יכולת הקשבה, יכולת להסתכל על האדם שנמצא מולו ולהיות אמפתי אליו, יכולת להבין מה מצבו ומה הדברים שהוא היה רוצה לעשות בחייו. כיצד בנויה תוכנית הלימודים? תוכנית הלימודים היא תוכנית של 3.5 שנים. שנה הראשונה היא שנה, כמו ברוב המקצועות, שנה של מבואות. אנחנו לומדים דברים מתחום הרפואה. משנה ב' עד שנה ד', אנחנו בעצם הולכים ומעמיקים את תחומי הידע. אם זה בתחום מדעי הרפואה, אנחנו עוברים לדברים כמו נוירולוגיה, אורתופדיה, רפואה פנימית. כשלתוך זה מצטרף גם החלק של ההתנסות המעשית. האם במהלך התוכנית יש התנסות קלינית וכיצד היא משתלבת בתוך תוכנית הלימודים? הסטודנטים יוצאים פשוט לשדה הקליני. השדה הקליני יכול להיות בבתי חולים, יכול להיות בבתי ספר, יכול להיות בקליניקות פרטיות, בקליניקות של קופות החולים. מה הן דרישות הקבלה ללימודי תואר ראשון? תנאי הקבלה מורכבים מציון פסיכומטרי שצריך להיות 600 ומעלה, ציון בגרות של 95 ומעלה. אנחנו באונו מאוד מקפידים על הרעיון האישי, מאחר שמדובר על מקצוע טיפולי, וככזה מאוד חשוב לנו מי האנשים שמגיעים ללמוד אותו ולא מספיקים הציונים הגבוהים. היכן משתלבים המרפאים בעיסוק בסוף תהליך הלמידה? אנחנו נמצאים בבתי חולים, אנחנו נמצאים בקליניקות. עם קשישים למשל נמצאים במסגרות של בתי אבות, במסגרות של מעונות יום. ותחום נוסף שיש הרבה מאוד מרפאים בעיסוק זה בתחום של בריאות הנפש. דוקטור ילון חיימוביץ', המקצוע בינלאומי. זה נותן איזשהו מקום לשיתופי פעולה, משהו שאתם מתעסקים בו, משהו שאתם עושים? יש לנו הרבה שיתופי פעולה מחקריים בינינו לבין מרפאים בעיסוק בחול במקומות שונים. יש לנו מרצה מאוניברסיטת בוסטון שגם מגיעה לפה לתת הרצאות לסטודנטים שלנו, וכמובן זה קר נרחב לשיתופי פעולה מחקריים מבחינתנו. אז למדנו שיכולתם התפקודית של אנשים רבים בגילאים שונים ובמצבים רפואיים ונפשיים משתנים תלויה במרפאים בעיסוק. אלו אנשים שמייעדים את עצמם לטפל, לסייע ולשקם. את הרגישות האנושית והחברתית הם הביאו מהבית. את השאר ילמדו.